פשוט. כך כותבת רוני כהן. אני רוני כהן, בת 27 ממושב רינתיה. הייתי אמורה להתחתן בחודש ספטמבר, אבל במקום לבחור מפיות ולהתרגש מהעתיד, בחודש האחרון אני מאושפזת וזקוקה להשתלת מח עצם דחופה. אני מחפשת מישהי כמוני, ממוצא תימני ומרוקאי, כלומר עם סבירות להתאמה, משהו עשוי להציל את חיי. שלום לבר ארמון. שלום. בן הזוג של רוני, והייתם אמורים כאמור להתחתן בחודש ספטמבר. קודם כל, מה שלומה הבוקר הזה? היא בסדר. מן הסתם היא קצת יותר חלשה מהרגיל, אבל היא בהתאוששות. עכשיו היא בין הסבב הראשון לסבב השני של הכימותרפיה, אז נתנו לה כמה ימים לנוח בבית. היא שמחה להיות בבית, מנסים לפתם אותה כמה שאפשר לפני שהיא נכנסת לסבב השני. כן. והיא זקוקה להשתלת מח עצם, כן? נכון, היא חייבת השתלת מח עצם בעצם כדי להציל את החיים שלה. ואנחנו חייבים למצוא את התורם בדחיפות. ובגלל זה אנחנו... אז בוא תן כמה שיותר פרטים בהקשר הזה, מהמקום שלנו אנחנו נהדהד את הדברים ונשים את זה גם ברשתות שלנו וכולי. ב-103 אני מציינת את זה תמיד, יש רשת מאוד חזקה, יש פלטפורמות מאוד חזקות ומאוד בעלות פופולריות חזקה מאוד. אז תן את כל הפרטים שאתה יכול ונראה אולי נצליח לסייע. כן, אז אנחנו מחפשים בעצם, התורם עם הסבירות הכי גבוהה להתאמה לרוני, הוא מישהו ממוצא דומה לשלה. זאת אומרת, הסבירות הכי גבוהה זה מישהו ממוצא חצי תימני וחצי מרוקאי. המפכ"ל אלשיך למשל. בדיוק, ולאחר מכן הסבירות השנייה הכי גבוהה זה שילוב של מוצא תימני עם מוצא של מישהו מיוצאי צפון אפריקה. אז אלה האנשים בעלי הסבירות הכי גבוהה, וכדי למצוא את האנשים האלה, כדי בעצם לבדוק את התאמתם, עושים בדיקה. הבדיקה היא בדיקת רוק פשוטה, שהיא לוקחת 3 דקות, ממש מעבירים מין פלסטיק כזה בתוך הפה, וזהו. זה כל מה שצריך לעשות. וכדי, בעצם במקום שבו אנשים יכולים לבצע את הבדיקות האלה, כדי שלאנשים יהיה נוח לבצע את הבדיקה, ב-19 לאוגוסט, ביום ראשון, שבוע הבא, אנחנו בעצם פורסים עמדות בכל רחבי הארץ. ומציעים לנשים לעשות את הבדיקה הזאת. אבל נדמה לי שהגברת ברכה זיסר הקימה בזמנו מאגר ארצי. אנחנו בשיתוף, כן. אנחנו בשיתוף עם גברת ברכה זיסר, אוקיי. מעזר מציון. ובאמת אוקיי. כדי למצוא את המיקומים של העמדות האלה, אפשר פשוט לחפש בגוגל עזר מציון, להיכנס לדף הראשי שלהם, ושם כבר יראו את כל התמונות של רוני ואת כל האינפורמציה הרלוונטית, ואנחנו ממש נעדכן את העמדות היום לקראת הערב. אז אתם ביטלתם את החתונה בשלב הזה. אני עדיין הייתי מאוד רוצה להתחתן בתאריך שקבענו, אבל אולי נעשה טקס שהוא יותר אינטימי בבית, ולא... ולא חתונה כזאת עם כל הצרמוניה. כן, כן, מסיבת הסוג שהתאחלים. אוקיי, וואו. בדיוק, כן. איך זה נופל את הפצצה הזאת על הראש? מה היא מרגישה? מה קורה פתאום? איך היא מגלה את זה? בחורה כזאת צעירה ויפה? אז גילינו את זה. זה היה תקופה לא פשוטה. כי זה היה לפני חודשיים בערך, חודשיים וחצי, שרוני התחילה להרגיש לא טוב. בעצם זה התחיל מצוואר תפוס, שלא, פשוט לא עזב אותה, לאחר מכן פיצעונים על הפנים, לאחר מכן שטפי דם והתנפחות של בלוטות לימפה והתנפחות של הפנים, וכל התופעות האלה בעצם הצטברו אחד על השני, עד שהיא ממש הגיעה למצב של כמעט קריסה מוחלטת. קשישות. כן. ומתי שהגענו למצב הזה בעצם הלכנו למיון. חשוב לציין שגם לפני כן היא הלכה למיון פעמיים. אוקיי. פעם אחת לטרם, פעם אחת למיון, בגלל הצוואר תפוס, שלא הסכים לעבור וכאב לה בטירוף. והם פשוט הביאו לה זריקת וולטרן, ולא עשו לה בדיקות דם או די. משהו כזה. כן. ובשביל הפיצונים הלכנו לרופא. איזה רשלנות, לרופאת אור. כן, בשביל הפיצונים הלכנו לרופא אור, שהוא הביא לאנטיביוטיקה לפנים, כדורים כאלה. חשבנו שאולי הכדורים הם אלה שמחמירים את המצב שלה ועושים לה כל מיני תופעות של אלרגיה, התנפחות של הפנים, של הבלוטות לימפה, ולא הבנו מה קורה.
אז כשלבסוף הלכנו בעצם למיון, כשהיא הייתה במצב של קריסה, עשו לה בדיקת דם סוף סוף, ואז... תוך שעה עלו על זה. כן, ואז הרופאה אמרה לי, עוד לא אמרו לה, הרופאה הכניסה אותי לחדר ואמרה של רוני יש לוקמיה, פשוט ממש ככה, בלי פילה את זה עליי, אמרה לי לרוני יש לוקמיה, אתה צריך להיות חזק עכשיו בשבילה. טוב. וזה מה שאני מנסה לעשות מאז, אני מנסה להיות חזק בשבילה. כמה זמן חלף מאז? חודש וחצי מאז שגילינו, ומאז היא הייתה בבית חולים מאושפזת עד עכשיו, עד לפני ממש יום יומיים ששחררו אותה הביתה להתרעננות קלה, והיא תכף תחזור. בר ארמון, אז אנחנו מאחלים מכל ליבנו קודם כל החלמה מלאה, ושתמצאו את התורם הנדיב והעילאי והראוי. תודה רבה. ודרישת שלום לרוני. נשמח שהכל יהיה בסדר. ברור. לרקוד בחתונה, כמו שאומרים. תודה רבה. כן, להתראות. תודה רבה לך. תודה רבה לכם שהייתם.